במשך שעה וחצי. משם הלכנו לבית הקפה, אחר כך למועדון לילה. עכשיו אנחנו בדרך לבקר את הוריי בהפתעה. מאיפה אני שואפת כל כך הרבה רעיונות? גם אני שואל את עצמי. מה שנפלא אצלי. מצד ההנאה הבלתי פוסקת, אני מרגישה שאני גם מתקדמת ומתפתחת כל הזמן. אפילו עכשיו, כשאני הולכת ומדברת בקלילות, אני מרגישה שצומחות לי כל מיני רעיונות פיזיקליים. נפלא. נפלא שאנחנו פועלים. החיים כבר לא יודעים מה לעשות בשבילי. הנה, באמצע הרחוב הגורל מזמן לי מה? כיסא! כיסא למקרה שהתעייפתי. כיסא ארור. יושב ומחכה במחיצות שישב עליו, אבל זה לא יקרה משום שאני. רעננה. איזו אישה, איזו השקפת עולם. פוגרה, פוגרה. אתה לא טועה ברשביה, כי אלה הרגליים שלי. פוגרה, פוגרה. אתה לא טועה ברשביה, כי אלה הרגליים שלי. פוגרה, פוגרה. תיזהר ממני ברשביה. כל כך טוב לי שאני כבר לא יודעת מה אני מסוגלת לעשות לך. אני אוהב את פוגרה. תמשיך ללכת, ספר של פוגרה. היום זה היום של החתונה שלנו. אז למה את חולשת כובע טייסים? מפני שאולי ירצה לטוס באווירון לפני החתונה, אולי ירצה לרחף מעל ראשיכם לפני שתחבקו אותי. אפשר לשים את הכובע לפני שעולים למטוס? לא? מה אתה מנסה לזרוק לי? היגיון? חבשתי את הכובע, כי חבשתי את הכובע. מתי כבר תבין אותי? טוב. אני הולך לאכול. נשיקה. עוד אחת. ועוד אחת. תנסה. לא, אני רעב. למה? למה זרקתי את הסנדוויץ'? למה חבשתי את הכובע? אתה מטריח אותי? אני מתחתנת עם גבר טרחן? אני רק רוצה להבין למה זרקת לי את הסנדוויץ' פוגרה. אני מנסה להבין! בזמן האחרון, כשאני נמצא איתך, הראש שלי מלא ירחיים נוהגות, ומלצרים בוכים, וכיסאות באמצע הרחוב, וקרובים כפופים, ועכשיו סנדוויצ'ים נופלים? אני מנסה להבין ואני לא מצליח. תני לי איזה אחיזה, פוגרה. אין חתונה. מה? אין חתונה. מה עשיתי? אתה מפקפק בי, ואני לא רוצה לכפות עליך שום דבר. אני מפקפק? קבענו שאנחנו אוהבים, וקבענו שאנחנו מתחתנים. ניסיתי להבין אותך כי אני אוהב אותך. להבין אותי זה לא דבר פשוט. אני מיוחדת. נא לקבל אותי כפי שאני, או שתגיד שלום, היה נעים להכיר. את יודעת שאני אף פעם לא אגיד לך שלום. אף פעם! Знаешь, что она находится на рисунке? את בטח חושבת שאני קרצייה. אני קרצייה? לא עונה לי, ואני לא יודע אם את חושבת שאני קרצייה או לא. ואמשיך לשאול אותך, אני לא יכול כי תתעצבני. טוב, אני הולך לאכול. ורשביה, היות שהיום הוא יום חתונתנו, אלך לקראתך באופן חד פעמי ואסביר לך למה זרקתי את הסנדוויץ'. אני קינאתי בו. במי? בסנדוויץ'. רציתי שתנשק אותי, ולא יכולתי לסבול שהוא יתחרה איתי על הפה שלך. פוגרה, זה כביר! למה אני לא יכול לחשוב על דברים כאלה?
זה מה שעשה לכל המתחרים שלי עליך. ועכשיו, אם אתה רוצה לבטל את החתונה, צריך להגיד. לבטל את החתונה? שתתבטל השמש, שיתבטלו הכוכבים. איזו אישה, גוף ומחשבה, וטניס ופיזיקה. ואני עוד שואל אותה שאלות מטומטמות. למה זרקת לי את הסנדוויץ'? איזו אישה.